הכל אצלי יש, ואצלך גם יש. מה? מה הוא שבור? Time to earn your freedom, soldier. בטוח שיש שם איזה 200,000 איש, אה? הרגע הזה. Go back to the front. תצא. כרגע אין פה אף אחד. ויש מצד ימין אנשים פה. יואו, שברתי אותו. היי שיט, אין לי לודה, אין לי... איפה הוא גיל? Just closing, get to the new safe zone. שאתה כבר לא מתחיל. הייתי. לא נפל לי. בא. רק איתו. Consider yourself eviscerated. פה יש אנשים. אתה שלמה. אוי, אני יודעת שאין דברים כאלה, זה לא... אחד בדאון. רוצה לרוץ לשם, להם מלא כסף והם שלושה חבר'ה. אני מעליו. קפץ פה. שיט! בוא אליי, בוא אליי, מהר. לא, לא, נפלתי. קפצתי אחרי הבן אדם הזה. Break a few more rules, then I'll watch while you bleed out. איך לי מגן אם קח את הזה? Enemy dropping into the AR. Simple. Enemy dropping in. Closing in. אני לא יכול לעלות לחבל הזה. שבור תחת בסימן שלי. Bounty cards, bounty cards right here. מי ראה? ניצנח, צנחו לידינו. ראיתי. צולחים, אבל ראיתי, סימנתי חמיש. יש פה. על הגג שלנו יש מישהו. היה פה כזה. Enemy dropping into the AO. Enemy recon drone in your area. איפה הריקון? עוד אלינו יש מישהו. מעלינו? I see you. תראו עכשיו למטה מתחתנו. אוי, אני גרוע. מאחורי הארובות. פה מלא אנשים, מאחורי הארובות יש. גם פה. נו! תודה. שבור. כן, אני שברתי אותו גז. אני מסתכל עליך, תבוא לכיוון שלי. לא נכון, אחד שבור ליד החבל. בא, אני בא. הוא יעלה אליי, אולי. תראה לי הוא מת. עולה. אפשר לקחת את המעלית. רוצה לקחת המעלית?
אני קפוץ לגג מימין. גג הזה? כן. Moving position. אה, אבל לא נצפק. Under fire. What happened to the good old fashioned stabbing? Tupo. הופה, ירו על אש, ראיתי רגע. אתה לך מהי מלמטה גם. אני עולה לך. ארד מתמרא שניים מימין, הם למעלה. כן. צד. פה, איתנו? הם 10 מטר אבל, זה נראה לי הם למטה. כן, הם למטה, הם לא פה. היו אנשים על הגג כבר, אבל... הנה פה! אתה מגנים. עולים אלינו נראה לי. איזה מגנים? ועלה למעלה, אתם מגנים. איפה שלא יצאו לנו פה. ארבע עשרה מטר, הם כאילו שתי קומות מתחת בערך. הופה! זה קבוצה אחרונה? לא, יש עוד מלא קבוצות. ארבע, לא, עוד שלוש קבוצות. שניים נמצאים... יש אותך כמו של צלפים? לא, בכלל לא. אין לי תחמושת לכם כמעט. שניים קומה מתחתנו פה בערך. אורי. זה עוד לאיפה זה זז. אין מגנים, אה? אני אצליח לגג ממנו. מורידים אותם סטאפ אין עליו כדורים. לך אחורה, לך אחורה, בוא אחורה. זה חדרה. הם יבואו אלינו מלמטה. נלחמים. אני צריך נשקים, אין לי נשק. לא יודע איפה הם, הם מעליי נראה לי. הם משתעלים, הם באים מהגז. עומד בגז. תשמע, לא היה לי כדורים, אני לקחתי לך את הכדורים.
שנייה אחת ללובי.